כשאדם מצלם, הוא עוצר את הרצף של הדברים שקורים מסביבו, ועוצר נקודה אחת בזמן. אני חוקר צילום, היסטוריה של הצילום, שאני מתייחס לזה כפרקטיקה של קשב. מבחינתנו, כיום, מבחינתנו כחוקרים, אנחנו שואלים איך אנשים שמו לב שהם שמים לב לדברים. יש לנו במערב מין מפץ גדול של צילום, בערך מאמצע שנות ה-20 של המאה ה-20, עם הפיתוח של מצלמות כיס כאלה קטנות, נוחות לשימוש ובעיקר זולות. פתאום יש לנו חברה חדשה, חברה שמצלמת ושמה לב לדברים שקורים סביבה ועוצרת את המציאות פתאום כדי למצוא בו משמעות. אני מתעניין בצילומים שצילמו יהודים בגרמניה הנאצית. כיצד הם תפסו את עצמם, כיצד הם תפסו את השינויים שקורים בגרמניה בשנים האלה. ואני מתעניין באיזה רגע הם חושבים שראוי לשימור ואיך בזמן של אי-וודאות. הרבה פעמים אנחנו נראה תמונות של משפחות ששנה אחר שנה מביימות את התמונות המשפחתיות שלהם כמשהו שחוזר על עצמו בדיוק. למרות שהמון דברים השתנו, הם רוצים להראות באלבום שהדברים החשובים לא השתנו. יש משפחות לעומת זאת שמתחילות להסתכל באירוניה על התמונות שלהם בעבר, ומראות שהיום זה לא רלוונטי. בסכולון, היתרון הגדול זה שאני עובד עם קבוצה של חוקרים שעוסקים בדברים שונים לחלוטין. זה משנה את צורת המחשבה שלי, ומביא אותי למסקנות חדשות לחלוטין. זאת אומרת, לא רק שאנשים מתחילים לצלם, הם גם מדברים על זה וכותבים על זה ביומנים שלהם. אלה דברים שלא כל כך חשבתי עליהם לפני כן, ועכשיו הם משנים את התפיסה שלי לגבי אותה נקודה, אותו רגע היסטורי שאני חוקר.